מההתחלה היה לנו חזון גדול ומקיף של מה ניתן להשיג. המטרות שלנו תמיד היו ליצור חברה שנותנת לכולם אפשרות להגשים את חלומותיהם, ולהילחם על החופש של כולם ולא רק של קבוצה אחת. זה מה שמניע אותנו. בשביל זה אנו נאבקים בכל מקום. גם כשהמאבק היה קשה ביותר, לא ויתרנו, המשכנו, ולעולם לא נסטה מדרכנו. למעשה, כל המכשולים האלה שהתמודדנו איתם בעבר, חיזקו אותנו בתפיסות שלנו, והפכו אותנו לתנועה שאנו היום. עדיין רואים אותנו ברחובות ובכיכרות, צועקים סיסמאות, מניפים את הדגלים האדומים ומרימים שלטים עם הדרישות שלנו לשלום, זכויות לעובדים ולעובדות, לשוויון מלא ולצדק חברתי. התביעות שלנו לא השתנו ואנו נמשיך עד שכולן יענו, ללא פשרות. גם מול הקשיים והאתגרים לא נרתענו. עכשיו במצב המשברי הנוכחי, אנו קוראים לכולן ולכולם להצטרף אלינו ונמצא את הדרך לשנות ולתקן. יודעים אנו שיש אפשרות לעתיד מזהיר לכולנו כאן, זה בידינו. לכן גם ב1 במאי הזה נקרא לחם, עבודה, שלום.